משמש, בבנבן. מה דעתך על השמלה הזאת? איזה יופי זה לאירוויזיון או לחתונה, מאמי? כי פשוט לפי כמות הפייטים פה אני אסתנוור ואני אדרוך לרבי על הראש במקום על הכוס. תגיד, משמש, מתי אתה מתכוון לספר לכולם על החתונה שלנו? ברגע שתורידי את הסינר הזה, זה אני כבר... לא, אני אספר להם במשך היום, אל תדאגי, נמצא את הזמן המתאים ואנחנו... בוקר טוב. בוקר אור. זה לא סתם בוקר טוב, זה בוקר טוב מאוד. עוד מאוד. שמש, תספר להם. לספר. מה יש לספר? לספר! סיפורים? לספר איזה יפה המקרמה שיש לך על הראש, מאיפה? אל תעביר נושא, מה יש לך לספר? ון. היא זכתה היום בעובדת המצטיינת! כן. האמת היא שאנחנו... לא, האמת היא שהיא נורא צנועה, והיא לא רוצה לספר לכם את האמת, אבל אין מה לעשות, אתה בעלת קשה וזה מגיע לך מחיאות כפיים לבן. שמש, למה אתה לא מספר להם על החתונה שלנו? ממי, את לא קולטת, הם עכשיו ישמעו על זה, הם ירצו לשתות לחיים, ואז הם לא יתפקדו לי כל העם, אז אני אמצא את הזמן המתאים, אל תדאגי. טוב, אבל נספר להם. עובדת מצטיינת שלי. טוב, אני הולכת למטבח לאכול משהו. טוב. סיוון, את יודעת, גם אני קיבלתי פעם פרס העובדת המצטיינת. באמת? זה נורא כיף. תדעי לך שעוד מעט כולם ירצו להצטיין איתך. כן, אוגן, תרגעי, תעזבי לי את הילדה, לא כולם כמוך. את עוד בתיכון היית מצטיינת של השכבה, נכון? תעזבי לי את הילדה. כבר 15 שכבות של מייקאפ שמת. את רוצה שאני אקרא לעוגן שתעזור לכם בטאץ' הסופי? תודה, אני מסתדרת. מקסימה שלי, תגידי לי, למה כל האיפור הזה, שלמה, המרגן החדש שלי צריך להגיע כל רגע. מה זה המרגן? המרגן זה מישהו שמסדר לשחקנים הופעות, אודישנים, אולי איזה חשיפה בטלוויזיה. יופי, זה מה שאת רוצה להיות שתי גדולה? חשפנית בטלוויזיה? הוא פשוט פגש אותי בבית ספר למשחק והוא נורא התלהב, אז קבענו להיפגש. יופי, אז הוא עוזר לך? בטח שהוא עוזר לי, אבל הוא גם יכול להרוס לי את כל הקריירה אם מישהו מעצבן אותו. אז תעשה לי טובה, אני מתחננת, תשמור על הפה שלך. שלמה! הנה הסטארית החדשה שלי. שלמה, תכיר, זה בר, וזה שמש הבוס שלי. מאוד. מצטער להגיד לך, אבל בקרוב תהיה עסוקה מדי בהופעות בשביל לעבוד פה. כל הכוכבים שלי היו פעם מלצרים, סנדי בר, נועה תשבי, את כולם בניתי מאפס. שמע, גם אני, איך שאתה רואה אותי, אני בניתי את ססי מאפס. למעשה גם עכשיו הוא אפס. אני בניתי אותו בעצם מ-7. אל תגיעי רחוק מאוד, תוך חצי שנה אני מבטיח לך. כמה רחוק? על דיר אל-בלח או צפונה? אנחנו זזים או מה? יש לך הופעה הערב. אוי, זה נודניק. תשכח מזה, דע לך שאתה שרוף בשואו ביזנס. אתה שרוף, אתה חתיכת מטומטם ואידיוט, שכח מזה. לך תעבוד בניין. סתם, אחד שלא יתנהג איתי יפה. מה בסך הכל ביקשת ממנו, שיצא עם אחותי? אפשר לחשוב. דרך אגב, אתה פנוי? אולי אני אקח את אחותי, לא, אני לא... יש לי חברה. חברה זה לא קיר. מה, אתם הולכים להתחתן מחר? תחשוב על זה. תחשוב, אל תדאג, יש פה צוות חשיבה. נכון, ססי? שמש, תראה מה יצא לי, שילוב של חפש אל-אסד ודולי פרטון. הנה, מה זה דבר נורא סקסי בעיניי. איך הייתי רוצה להתחתן בשביל ללבוש אחת כזו? אוגן, אם את באמת רוצה להתחתן, יש לי בדיוק מה שאת צריכה. נעלי פרפורמה מזעם שירוק עם חזייה תואמת? לא, אבל הספר הזה מסביר לך מה לעשות כדי שגברים יתחילו לכבד אותך ויציעו לך נישואים.
וואו, את מכירה מישהו שזה עזר לה? אפשר להגיד שכן. אבל אני לא אוהבת לקרוא ספרים. אולי נחכה עד שיצא הסרט. אוי, שטויות. אני אעזור לך עם זה בהתחלה, ותוך שבוע תראי שתהיי מסודרת עם בעל, אוקיי? טוב, אז לפני שנתחיל, ירח דבש, זה בא גם בעוד טעמים? כאילו, יש את זה גם באגוזים ומוקה? שמש, יש לי הצעה שאי אפשר לסרב לה. תודה, טנצר, באמת, אבל באמת, זה המון חומר נפץ כדי להרים אותך, ואין לי את הכסף הזה כרגע, רד ממני. יופי חמור, אני מציע לך להצטרף למועדון פנויים פנויות. מה אתה אומר? תאמין לי, טנצר, זה יעשה לך נזק מצטבר, אתה לא מבין, אני הולך איתך, אני נראה כמו קיאנו ריבס לידך. תחתום לי, בחייך, מה אכפת לך? אולי אתה תזכה בהגרלה ותטוס לחו"ל. אני לא יכול לטוס ככה פתאום לחו"ל, יש לי חברה. יש לי חברה, אפשר לחשוב שאתה הולך להתחתן איתה מחר. לא. שם האבא? פול. תחשוב על זה גם על עוד דבר. שאם אני זוכה, אתה לא תראה אותי שבוע פה. זה מה שמטריד אותי. אולי אתה תפגוש שם איזה מישהי ויצאו לך ממנה המון טנצרים קטנים. זה ממש מפחיד אותי, זה הורס את האיזון האקולוגי בעולם. היי, איך אני? יופי, אני רואה שכבר קראת את הפרק הראשון. כן. הופעה צנועה תמיד יותר מושכת. זה כל העניין, עוגן. אף פעם אל תתני לגבר תחושה שאת מעוניינת בו. אוקיי. היי. עוגן, מה את עושה? נראה לי חמוד. על מה דיברנו הרגע? סליחה. כשאת מנהלת שיחת טלפון עם גבר, הקפידי להיות זו שמסיימת את השיחה הראשונה. אחרת הוא יחשוב שיש לך את כל הזמן שבעולם למענו. זה גדול! הלו? שלום, עוגן? כן? מדבר אמנון קדם, מנהל הבנק שלך. תקשיבי, את נמצאת באוברדרפט רציני, ואם לא תשברי חיסכון, אני פשוט אאלץ לסגור את החשבון שלך. שימי לב. אמנון? אין לי כרגע זמן אליך, אז ביי! עכשיו הוא ידע לכבד אותי, קבלו אותך לעוד הופעה בלתי נשכחת. די, שלום, תפסיק, אני כולו הופעתי באיזה חתונה. הייתי צריך לראות איך הקהל התרגש כשהיא עלתה לבמה. זיקוקי. נו בטח, כי הם העריכו את הבורקס פטריות על הפלטות חימום. יופי, את שדרת לך קצת בידיוקרטית, אני מבין. פעם הבאה שהם יחשבו עליך, הם יזכרו בריח של האופיון ממולה. יש עבודה מותק, יש פה לקוחות, קדימה, קדימה. בסדר, נדליק. תראי, אני צריך ממך טובה קטנה. תראי, החבר שלי ישר סרט אימים, מתקלקל לו הפסקול. אם לא אכפת לך לבוא להקלטות, סתם לצרוח, זה כל העבודה. אין בעיה, בטח. לא יודע, חסר לי עוד מישהו לתפקיד הילד, לא מוצא, לא יודע. מי זה? אל תתרגש, זה סאסי, העובד שלנו. לפעמים נתקעת לו הלשון בתוך הפחית קולה. בוא'נה, זה בדיוק הקול שאני צריך. בדיוק, אתילה. תביא את הזה שצעק להקלטות, נחתים אותו על חוזה. תביא אותו, שלא יהיה בלגן. תגיד לי, אתה חשבת על העניין עם אחותי? לא, כי אני סיפרתי לה עליך והיא מאוד מאוד מתעניינת. כן, מאוד מאוד חשבתי, גם אני עדיין, בתהליך של מחשבה. לא, כי איך אני רואה אותך, אתם מתאימים בול. באמת? בול. חוץ מזה, חבל על אתי, אם אתה מבין למה אני מתכוון. כן. תן בצד השני לאיזון. איש טוב. הלו? היי, משמה. היי, ון, הכל בסדר? נו, סיפרת כבר לכולם? תשמעי, ון, ממי, אולי תבואי לפה בערב נדבר על זה. טוב, ממי, זה עניין מאוד רציני, הנושא הזה של החתונה. טוב, ממי? יופי, ביי. מה אמרת על חתונה? חתונה, התקנתי אותה שאתמול אתה באת בחתונה. תגיד, שמש, אתה מכיר את זה שהולכים לחתונות, אז פתאום מתחילים לחשוב מתי נתחתן בעצמנו? לא? אתה בטח מאלה שלא רוצים להתחתן בכלל. תראי, זה לא מדויק. תראי, גם אני, בסופו של דבר, גם חתונה, נתחתן מתישהו אולי. תגיד, זה לא נראה לך מוזר ששנינו עוד לא מצאנו את הבני זוג שלנו? נראה לי שחלק מאיתנו דווקא מצא. לא, עזוב את מה אני שכחתי ממנו בכלל. כן, גם אני. אתה יודע מה, בוא נעשה הסכם. שאם שנינו לא מוצאים בני זוג ב5 שנים הקרובות, אז נתחתן אחד עם השני. תראה, באמת איך שאני מסתכל על עצמנו, לא נראה לי שנשאר לבד. מקסימום שנה. את יודעת מה, אפילו לא חצי שנה. חודש ו17 יום. מה, נראה לך שנתחתן כל כך מוקדם? או את, או אני. משחק. יאללה, זה נשמה אתה.
דאבל 6. אוקיי, אני כבר מתפנה אליכם, מקסימים שלי. בבקשה, אני מקווה שלא חיכיתם יותר מדי זמן. כן. שמע, אתה מבין למה הגעתי? בעל הבית ממלצר, זה חיים? תראה מי הגיע, לוויתן בחוף שרתון. שמעת שהמדענים גילו איך נוצר המכתש הגדול? באמת? טנצר קפץ שם בנג'י, נקרע החבל, הסימן שנשאר מהנחיתה, זה המכתש הגדול. יופי חמור, אני מביא לך מתנה ואתה צוחק עליי. מה, הבאת לי מתנה? כרטיס חבר במועדון פנויים פנויות, בבקשה. לא, אבל טנצר, תודה לך, אבל אמרתי לך שאני לא יכול, יש לי חברה. טוב, מה, אתה מתחתן איתה מחר? קח את הכרטיס חבר הזה, אולי תזכה אתה בחופשה בהוואי. תגיד שהם איפה ססי ואתי. דפקו נפקדות. אם הם לא מגיעים תוך חצי שעה, אני מתחיל לצרוח. זה לא מספיק עם רגש, יותר רגש, תעשו עוד פעם. זה מספיק עם רגש? תודה. נו, איך היה, נהנתם? השירות לא משהו. את משהו, מה אני אגיד לך? היי, משמש. היי, ון. נו, סיפרת להם כבר? מה? שאנחנו מתחתנים. אני סיפרתי כבר לכולם. כן, אפילו התקשר אליי היום האקס שלי, והציע לי לחזור אליו, אבל הודעתי לו שאני מתחתנת. וואלה? וואלה. כי אני יודעת שעשיתי את הבחירה שלי בחיים, ואין לי יותר שום התלבטויות. היי, מה זה? זה תראי איזה יופי צבעתי את הדלת של השירותים. כרטיס חבר במועדון פנויות. זה פורמייקה! את יודעת שזה קשה לצבוע פורמייקה וזה לקה, את לא רואה בכלל, זה ממש עבודת פוליטורה מקצועית. שמש. זה טנצר ביקש ממני טובה, הוא פשוט רצה להיכנס להגרלה, את מבינה? שמש, תגיד לי עכשיו את האמת. אתה לא שלם לגבי החתונה שלנו? ון, מה קרה לך? אל תחשבי שטויות כאלה. ממי, מהרגע שאני ראיתי אותך, אין יותר בחורות בחיים שלי, ממי. אני הפסקתי מהעניין הזה. אני לא אצא עם אף אחד אחרת. איזה שאלה. נשבע? בטח, הלו. שמש, שלום, זה שלמה. תגיד לי, מתי אני יכול להכיר לך את אחותי? מתי שאתה רוצה, בסדר? מתי שאתה רוצה, ביי. וני, מה קרה לך? את האישה היחידה בחיי. באמת? איזה שאלה. אז אתה רק איתי? רק איתה. שיהיה שקט קצת. בואי קלה. דוקטור כהן למעבדה בבקשה. דוקטור כהן למעבדה. מה זה הספר הזה שאת קוראת? זה ספר שמסביר איך לגרום לגברים להציע לי נישואים. יש פה כל מיני חוקים כאלה. באמת? כמו מה למשל? הנה אחד. אל תתני לגבר לגעת בך כבר בפגישה הראשונה. גברים מכבדים יותר נשים בלתי מושגות ומזלזלים בנשים שמתפשטות ללא היסוס. וואו, איזה עמוק. רוגן, תכנסי בבקשה. מה זאת אומרת להוריד חולצה? דוקטור, זאת הפעם הראשונה שאנחנו נפגשים. מה נראה לך, שאני אחת שמתפשטת ללא היסוס? תיזהרי, רופא, אבל הוא ניסה לגעת לי בשרף בתוך חצי דקה. אז צרחתי איזה שעתיים, והם כל כך התלהבו שהם אמרו שהם אף פעם לא שמעו דבר כזה. מה, זה כל מה שעושים באולפן הזה? מקליטים צרחות? אנחנו לא סתם צורכים, אנחנו צורכים בשביל סרטי אימה, דיבוב. והבמאי כל כך התלהב ממני שהוא ביקש שאני אקליט לו עוד קלטת עם כל מיני סוגים של קולות, ולא רק... ססי חמוד, אתה יודע איך נוצרה הצרחה? לא. לא. כי אם אתה לא תפסיק לצרוח, אני אביא נבוט ואני אדגים עליך פיזית העניין. תשתוק כבר! שלום. יום, מה קרה? איתי את צרודה? זה בגלל הצרחות מאתמול. בשביל לעשות כלים לא צריך שום קול. קדימה. תלכי לעשות כלים. זה לא מצחיק, יש לי הופעה היום בערב. יום, מסכנה, מה תעשי? אני יודע! נקליט לך קלטת עם דיבוב. מה זה? תתני לנו את המילים של השירים, נקליט לך את זה על טייפ, ובערב פשוט תנגני את הקלטת ותזיז את השפתיים לפי המילים. וואו, אבל אני גם עושה חיקויים. נו, מה הבעיה? אנחנו נעשה לך קולות. ומה עם המוזיקה? תזמורת האימפריה לשירותך, טרם! ונצואלה, ונצואלה. ונצואלה, נצואלה, עולה. תודה רבה לכם. הייתם קהל נפלא. עכשיו תהנו מהאוכל.
יש לנו את זה! יש לנו את זה! שלום, אני סאסי, ואלה הקולות שאני יודע לבצע. חתול! דוד לוי! לא יעלה על הדעת! חדשות! כאן כל ישראל וערי החדשות. הגששים! זה שעולה או זה שיורד? ססי! מה קרה לך? אתה מפחיד לי פה את הלקוחות. תכף תעשה סדר במחסן, לך! לך כבר! בנבן, לא ראיתי אותך. ממתי את פה? מקודם. הכל טוב? כן. סיפרת להם כבר? מה, ממוש? שאנחנו מתחתנים. לא יצא לי לדבר איתם על זה, אבל ממש בקרוב אני אספר להם. לא בקרוב, ממי, היום. החתונה עוד חודשיים, מתי אתה הולך להגיד להם את זה? יאללה ביי, אני הולכת. הנה, אתי, אני רוצה לספר לך משהו. לא, עכשיו אני מאחרת להופעה, ביי. אתה רואה מה זה? אני מת להוציא את זה, מת לספר, אבל אין לי מי לדבר, אין. את רוצה שאני אספר לך? גבר שמזמין אותך לבילוי בסוף השבוע חייב לקבוע איתך לפני יום רביעי. תבהירי לו שיש לך תוכניות משלך ושאת לא אחת שאפשר לצלצל עליה ברגע האחרון. וואו, זה גאוני. הלו? עוגן חמודה, זה אבא מדבר, מה שלומך? בסדר, אבא. תשמעי מתוקה, את יודעת שלאמא יש יום הולדת 50 בשבוע הבא, נכון? אז החלטתי לעשות לה הפתעה, ושניסע כל המשפחה ביחד לסוף שבוע בטורקיה. תגיד לי, אבא, אתה יודע איזה יום היום? חמישי, אבל זה בסדר, אני אספיק לארגן הכל. ואמא כל כך תשמח שניסע כולנו ביחד. מזמן לא בילינו יחד ככה כל המשפחה. תסלח לי, אבא, אבל זה פשוט חוצפה להתקשר אליי ברגע האחרון ולחשוב שאני אהיה פנויה לבילויים איתך? גם לי יש תוכניות, והגיע הזמן שתלמד לכבד אותם! אבל לא עוגן מתוקה, תביני. ליום הולדת הבא תצלצל עליי בזמן. זלזול כזה, ועוד מאבא שלי. לך פרי, מילה של שלמה היא בול לפרסומת, בול. וואו, כל הכבוד. איזה מוכשרת, אה? היא עושה גם קולות תוך כדי השיר, שם לב. בראבו! שלום, אני סאסי, ואלה הקולות שאני יודע לבצע. חתול! דוד לוי! לא יעלה על הדעת! חדשות! איזה משקיענית, אה? הכינה גם קטע קומי לסיום, לא יאומן. כאן כל ישראל וערי החדשות. הגששים! זה שעולה או זה שיורד? גדולה מהחיים, אה? בנבן, לא ראיתי אותך. ממתי את פה? מקודם. הכל טוב? כן. סיפרת להם כבר? מה, ממוש? שאנחנו מתחתנים. לא יצא לי לדבר איתם על זה, אבל ממש בקרוב אני אספר להם. לא בקרוב, ממי, היום. החתונה עוד חודשיים, מתי אתה הולך להגיד להם את זה? יאללה ביי, אני הולכת. בבקשה, אספרסו קצר, והנה התפריט, אם תרצי עוד משהו. שמש, נחש מה. תפוח אדמה, במקרה שלך עם הרבה שמנת מעל ו5 סטייקים בצד. טעות. זכית בהגרלה של המועדון פנויים פנויות בכרטיס טיסה להוואי. די, אתה עובד עליי, גדול! אבל בוא'נה, אני נרשמתי בכלל כדי שאתה תזכה. מה לעשות, השם שלך עלה בהגרלה. קח. ענק! הוואי, בננות אננסים! אבל רגע, יש פה רק כרטיס אחד, אמרת לי שזה כרטיס זוגי. כן, איזה בחורה אחרת זכתה בכרטיס השני, אתם תטוסו יחד. וואלה, בחורה אחרת? אבל תצר, יש לי חברה, נו, תעזור לי, מה אני אגיד, מה אני אעשה? נו, בחייך, תמציא לה איזה סיפור, תגיד לה שאתה טס בענייני עבודה. אפשר לחשוב שאתה הולך להתחתן איתה מחר. לא רק שהוא הולך להתחתן איתה, הוא גם הולך להתחתן איתה בקרוב, אתה מבין? הוא פשוט לא סיפר לנו. אתה לא מתבייש?
אני רואה שעברה לך מהר הצרידות, אה? אומרים שהוא וויסקי טוב לגרון, ולי הייתה סיבה מצוינת לשתות אתמול בלילה. גיליתי שהחבר הכי טוב שלי בעצם משקר לי. שאני אמות. טוב, אני רואה שזה הולך להיות קטע אלים במיוחד, אז אני אחזור אחר כך לזהות את הגופה שלך. אתי, תראי. אסתר. נו, אתי, די. מתי בדיוק התכוונת לגלות לי? בברית של הילד הראשון שלך? האמת, חשבתי יותר בכיוון של הבר מצווה. שתוכלי להוציא את העצבים שלך בזריקה של הסוכריות. נו, אל תהי כזאת, אתי, מה? זה... אני רציתי להגיד, זה לא שקר, אבל זה לא של... כשאני רציתי את הלכת, ואז לא יכולת... נו, אתי, די, אני מבקש סליחה. נו, אתי, תסלחי לי. תודה. אני פשוט הבטחתי לסאסי שאם אני לא אתחתן איתך ב5 שנים הקרובות, אז הוא הבא בתור. טוב, אל תדאגי, סאסי לא יודע לספור שנים. עד עכשיו חוגג לעצמו יום הולדת 14. תגידי, אסתרקה, איך נראית לך אשתי לעתיד? נורא יפה איך שצבעת את הדלת של השירותים. נו, אתי. אוקיי, זה פורמייקה, וזה נורא קשה, ובמיוחד שאין על זה לקה. אני מבין. 100%, ממי, יש לי עוד דבר אחד ללבן איתך, לגבי האמרגן שלך. אל תדאג, אני אטפל בו, תאמין לי, כל הסיפור עם אחותו יסתדר. מה שלום הסטארית שלי? אחותי תכף נכנסת. זהו, בדיוק לאתי יש משהו חשוב מאוד לבשר לך. שלמה, תראה, פשוט שמש לא יכול להכיר את אחותך, כי הוא עומד להתחתן. הבנתי. טוב, חבל. דרך אגב, הפרסומת של הבנק שסידרתי לך לא תצא לפועל, אני מצטער. גם כל שאר הדברים. להתראות חמודה. יאללה, תלך, מה אכפת לי, מה אני צריכה אותו, כן? בטח, כולה פרסומת לבנק, חוזה לשנה כמה אלפי דולרים. את יודעת כמה שנים את צריכה לעבוד אצלי בשביל זה? בכיף. טוב, נו, מה אני אגיד לך? לפחות ניצלת מאחותו. כן, לפחות זה, את יודעת. שלום. שלום. מי זה שמש? אני, מה אפשר לעזור? נעים מאוד, אני אחות של שלמה. היי, רגע. מלח מים, מעיגולים, היי. שמעתי שאתה עומד להתחתן, חבל. חבל, כן. המילה חבל היא כל כך קטנה כדי להביע את עוצמת החבלות שעוברת עליי. כן, שלמה סיפר לי הרבה עליך. כן? כן, ואני באמת סומכת על הטעם שלו. באמת? יופי. כן, האמת, אבל עכשיו נרשמתי למועדון של פנויים פנויות. וואלה? כן, וגם זכיתי בהגרלה. ברצינות? אל תגידי לי שאת טסה להוואי. איך ידעת? מלח מים. יכולה להוריד כבר את הכיסוי עיניים הזה, אנחנו כבר יומיים לא במטוס. לא, אני לא יכולה, עוד לא עבר לי הג'טלג. סטמה. די, נמאס לי מהספר הזה וכל החוקים האלה. אני רוצה להיות מי שאני, גם אם אף אחד לא ירצה אותי. חתונה זה לא הכל בחיים. ואם אני צריכה להיות לבד, אני אשאר לבד. לפחות על החתונה שלנו כולם כבר יודעים. איזה שאלה, מה קרה? חוץ מכמה קוסמונאוטים בחללית מיר. אל תדאגי. להירגע, חבר'ה, זה סאסי, הוא כל היום עושה חזרות על הדיבובים שלו.